זה אני רוצה לדבר איתכם היום, קצת לתרגם את מה שמיכל ונועם ושירה ועוד רבים וטובים אמרו, לדוגמאות מהתחום שמטרתו להציל חיים ממש. וזה קצת גם כטריביוט ופרספקטיבה של פועלו של אלי הורוביץ, זיכרונו לברכה, שבזכותו אנחנו פה היום כתעשייה, אני חושבת, וגם ככנס. הוא הנביט כאן תעשייה שלמה, שהתחילה מטבע והיום עונה 1810 חברות, חמישית מכלל תעשיית ההייטק בישראל. התעשייה הזאת הניבה תרופות ל-MS, אלצהיימרס, פרקינסון, סרטן, גושה ועוד. תרופות שהגיעו לשוק ועזרו לחולים אמיתיים. תרופות שאחריות על מאות מיליארדי דולרים בהכנסות, אקזיטים ומיסים. אותו דבר במכשור רפואי. הפט-סיטי הראשון פותח פה. כמותו אקסוסקלטן שמאפשר למשותקים ללכת. ועוד. היום ישראל נחשבת מובילה ברפואה דיגיטלית ובפיתוח תרופות באמצעות בינה מלאכותית. הנה מיכל, הזכרתי AI בשבילך. עד לפני 15 שנה בערך לא הייתה פה תעשיית ביוטק. הייתה טבע, הייתה אקדמיה, היה ריכוז גבוה של זוכי פרס נובל למדעים וכלכלה, אני ספרתי 9, הגבוה בעולם על בסיס פר קפיטה. היו תרופות שהלכו ישירות מהאקדמיה לחברות תרופות בינלאומיות. לפני 15 שנה הבינה הממשלה שיש פה הזדמנות לבנות תעשיית ביוטק. רשות החדשנות והאוצר, אז קראו לזה המדען הראשי והאוצר, פרסמו מכרז כדי לעודד הקמת קרנות ביוטק. כתוצאה מהמכרז הזה, הקמתי עם חברים את הקרנות הישראליות של אורבימד, חברת השקעות גלובליות מובילה שמנהלת 20 מיליארד דולר בכל העולם. אני זוכרת שכשהקמנו, השקנו את הקרן, אמרנו תודה לממשלה בכל הזדמנות. אני לא יכולה לדמיין את זה קורה היום. מהקרן הזאת יצאו חברות מצליחות, למשל 89 ביו שהקמנו כספינוף מטבע דווקא, ועכשיו נסחרת בנאסדק ב-1.3 מיליארד דולר. היום, מכון ויצמן מדורג שמיני בעולם ביכולת מחקר, בית החולים שיבא מדורג עשירי בעולם, אוניברסיטת תל אביב מדורגת שביעית בעולם בהמרת טכנולוגיה לחברות, לפני קולומביה, ייל, UCLA ועוד. זה מה שממשלה נאורה עושה, שמעודדת חדשנות וצמיחה. מדעי החיים זוכים כרגע ל-30% מתקציב רשות החדשנות, כ-500 מיליון שקל. פרוטליקס שלפני שבוע, למשל, זכתה לאישור FDA על התרופה השנייה שלה, למחלת יתום, התחילה בחממה ממומנת מדען ראשי בקריית שמונה. עכשיו, תקציב רשות החדשנות קוצץ ב-500 מיליון שקל, כלומר, שווה ערך לכל הסכום שרשות החדשנות משקיעה כרגע במדעי החיים. תקציבים שנחוצים למשל לחינוך כדי שיהיו פה זוכי פרס נובל וממציאים בעוד כמה עשורים, נחתכו והופנו לאפיקים שלא תורמים לצמיחה. תעשיית מדעי החיים תלויה במיוחד במענקים ושיתופי פעולה עם חברות רב-לאומיות. פיתוח תרופה והבאתה לשוק עולה 2 מיליארד דולר ולוקח 15 שנה. אף חברה לא יכולה לעשות זה לבד, אף מדען לא יכול לחקור ללא מענקים. חברות בבוסטון וסן פרנסיסקו מגייסות בין 100 ל-300 מיליון דולר ב-Series A, סיבוב גיוס ראשון. היזמים הישראלים הם resourceful ויודעים לעבוד יעיל, אבל הם לא יכולים לעבוד עם אוויר. האיחוד האירופי יודע לאחרונה שהונגריה אינה זכאית יותר למענקים מטעמו, משום שחדלה להיות דמוקרטיה. לצערי, we're next. אין דמוקרטיה, אין חדשנות. המצאה מצריכה חופש וכסף, שרובו בא מבחוץ, ומקום שמאפשר לאנשים לחיות ותומך בהם. להבדיל, חברות תרופות גדולות יודעות שחדשנות אמיתית באה מחברות קטנות ונטולות היררכיה וכללים, וקונה יותר מ-60% מהחדשנות שלה מבחוץ. תחשבו מה דיקטטורה עושה למדינה שלמה, סטארט-אפ ניישן, שצמיחתה ושרידותה תלויה בחדשנות. משלחות אירופאיות מבקרות פה פחות, חברות קיבלו הודעות שמועמדותן מוטלת בספק, מדענים בחול חוששים לשתף איתנו פעולה. אתמול פגשתי מנכ"לית של חברה שמפתחת תרופות לסרטן, שאמרה שבסקנד דייט שלה עם משקיע אמריקאי, שאלו אותה אם היא מתכננת להעביר את החברה לארצות הברית ולעשות היפוך שרוול, וזה כשבכלל מסכימים לקבוע את הפגישה. תבינו, המטרה שלה להציל חיי אדם, פשוטו כמשמעו, ועכשיו היא צריכה להחליט אם לשרוד ולהציל אנשים אמיתיים עם חיים ומשפחות ואנשים שאוהבים אותם וצריכים אותם, במחיר ויתור על הנאמנות למדינה או לחדול. וגם, כפי שנועם אמר, היא צריכה לבחור בין החיים וקריירה שלה לבין הנאמנות שלה למדינה. חברה אחרת שחתמה על הסכם גיוס של 100 מיליון דולר נאלצה להתחיל מאפס כשמשקיעים נסוגו. משקיעים אומרים לחברות, חכו שהמצב יתבהר. מה קורה אצלכם בישראל? השתגעתם?
עצם והתמשכות אי-וודאות הורגים את התעשייה. משקיעים לא אוהבים אי-וודאות, וכפי שאמרה שירה, זה לא רעיון טוב להוסיף אי-וודאות מקומית, בעיקר בזמן של אי-וודאות גלובלית. משקיעים בקרנות לא מעבירים השקעות המשך אליהן כבר התחייבו. חברות רבות ייסגרו ולא יבנו חדשות. גרוע מכך, הדור שלא יחזור. זאת תעשייה שלמה שבה כדי לצבור ניסיון, טוב ומקובל לעשות פוסט-דוק בארצות הברית, להישאר ולעבוד שם בתעשייה, להשתתף קצת. בשנים האחרונות נחלנו הצלחות כשאנשים חזרו לישראל למידע וניסיון הזה. זה כבר לא יקרה. אנשים שנוסעים לא יחזרו ואחרים פשוט עוזבים. זה הדור של בני 25 עד 40 שאין להם עדיין ילדים בצבא ואין להם מה להפסיד. זאת עתודת הניהול והצמיחה של המדינה. אותה מבריחה ההפיכה המשטרית. אני שומעת על כאלה לצערי הרב כל יום. לסיום, סדרי עדיפויות. הממשלה דנה בימים אלה בהצעה לקבוע שהתיישבות היא ערך עליון. בגיסה אחרת, לימוד תורה. אני אומרת, חיי אדם הם ערך עליון. שרידות המדינה היא ערך עליון. למה צריכה המנכ"לית הצעירה שמפתחת תרופות לסרטן לבחור בין חיי אדם לבין נאמנות למדינה? הסדר הדברים הוא כזה, גם ביהדות. חיי אדם קודם. אני מרחיבה את זה, חיי המדינה קודם. כל דבר שמחבל בזה או מאיים על זה, גם ואולי בעיקר אם הוא נעשה בשם דת או אידיאולוגיה תכליתית, אינו לגיטימי. מה שהממשלה עושה כרגע אינו לגיטימי. ההפיכה, התקציב, מדיניות החינוך, מדיניות כלכלית ועוד ועוד, ההפך הגמור ממה שמדינה שפויה אמורה לעשות. התאבדות המדינה אינה לגיטימית. כולי תקווה שנפסיק להתאבד ונחזור לבחור חיים וצמיחה. בקרוב, לפני שיהיה מאוחר מדי. ויקחו עוד 30 שנה לבנות הכל מחדש. אני מסכימה עם מיכל שעדיין אפשר, אבל צריך להפסיק עם זה מיד. תודה.